הלכתי לערב הפתוח במכללתות ומאוד התרשמתי. ראיתי שהנדסאים הבוגרים של אורט עובדים בחברות גדולות ומצליחות. כולם מכירים את מכללות אורט. הרבה מעסיקים מעדיפים את הבוגרים של מכללות אורט. זה יתרון גדול לסטודנטים. אהבתי את הלימודים, את הגישה, את הפרקטיות. הרגשתי שזה המקצוע שלי. הרגשתי שאני לומד את הדברים שיעזרו לי להצליח בעבודה הכי תכלס, מאוד פרקטית. מיד אחרי שקיבלתי את התואר, קידמו אותי לצוות פיתוח והכפילו לי את המשכורת.